כמה מיקרופונים. טוב, ערב טוב. שוחחתי בימים האחרונים מספר פעמים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, כולל אתמול והיום. ראש הממשלה עדכן אותי על המאמצים שהוא מוביל יחד עם הנשיא ועם גורמים נוספים כדי לנסות ולהגיע להסכמות רחבות שיגיעו להרגעת הרוחות ויחזקו את אחדות עם ישראל. אני מברך על המאמץ הכנה והאמיתי של ראש הממשלה להגיע להסכמות רחבות, ואני חושב שהגיע הזמן שגם ראשי האופוזיציה ישתחררו מהגורמים הקיצוניים והאנרכיסטים בראשות שקמה ברסלר, שרק השבוע כינתה את חבריי ואותי כאן נאצים ימח שמם וזכרם. הגיע הזמן שגם הם יגלו נכונות אמיתית לוויתורים ולפשרות כדי להגיע לאחדות. עד כה למרבה הצער הם אפילו לא טרחו לגנות ולהתנער מדברי הבלע המסוכנים הללו שפוגעים בזכר השואה ומסיתים לאלימות. אמרתי לראש הממשלה שאנחנו מוכנים להידברות ולהסכמות, כולל ויתורים, כדי להגיע לאחדות בעם, כדי לשמור על צהל מאוחד וחזק ועל החברה הישראלית שלמה. אבל אם יחד עם זאת, אנחנו מתנגדים לתכתיבים ולקבלת אולטימטומים ממי שהפסידו בבחירות, לא זכו באמון העם ומנסים בעזרת איומי סרבנות ופגיעה בביטחון המדינה וביחסי החוץ ובכלכלה להכתיב לנו בכוח את עמדתם. לא נסכים בשום מצב לוותר על הגיוון בבחירת השופטים כדי שייצגו את כלל הציבורים במדינת ישראל. לא נסכים למצב שבו האופוזיציה שהפסידה בבחורות תוכל לרמוס ולדרוס את הימין בוועדה לבחירת השופטים. זה המצב בהרכב הוועדה הנוכחי. אנחנו עושים מאמצים גדולים להוביל להידברות כנה, אך לצערי אני רואה איך במקביל לפיד וגנץ, שפוצצו את השיחות בבית הנשיא, מונעים כל אפשרות לשיח, לא רוצים הסכמות. הם רוצים לקבל 100% מהתכתיבים שלהם, ולזה פשוט לא נוכל לתת יד. זו דריסה אנטי-דמוקרטית כלפי מחנה הימין, שזכה באמון רוב העם. אז כן, להידברות, להסכמות ולפשרות, לא לתכתיבים ולדורסנות כלפי הימין, שזכה באמון העם בבחירות. זו עמדתנו, אני חושב שהיא נכונה, אחראית, ממלכתית ומאוזנת, ואני מקווה, באמת ובתמים, שנצליח בעזרת השם להוביל לשיח ולהסכמות, כי זה האינטרס הלאומי בפתח השנה החדשה. אני רוצה לאחל לכם ולעם ישראל כולו שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. אני רוצה לומר שאני חושב שעשינו המון בשנה הזאת. תנסו להיזכר איפה התחלנו. עם ממשלת שמאל שנשענת על תומכי טרור, אויבי ישראל לא ציוניים, מאבק נחוש שהחליף אותה, בחירות, סוף סוף אחרי 5 מערכות, ניצחון של המחנה הלאומי, הקמת ממשלה יהודית, ציונית, לאומית, שעושה המון טוב, בניגוד לתבהלה ולתחושות שמנסים לייצר אולי בתקשורת, עושים טוב בכלכלה, עושים טוב בביטחון, במשילות, בחברה, בחינוך, בזהות היהודית, בהתיישבות. יש עוד המון עבודה. יש המון קשיים ואתגרים, יש דברים שלא קורים מספיק טוב ורוצים שיקרו יותר, ויקרו יותר בעזרת השם בשנה הבאה. אבל יש לנו ממשלה טובה, ויש בסיס מצוין להאמין שהשנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנה טובה ומתוקה. תודה רבה לכולם. נמשיך עכשיו בהמשך התוכניות של הכנס.